בניינים הם כמו תכשיטים, כמו תכשיט לקלה, בניין הוא תכשיט בעיר. אצל כל חלון יש בו איזשהו סיפור טרגי כזה או אחר של חוסר התייחסות, של חוסר שימור. ואם לא מטפחים, לא משמרים, הדברים נעלמים. בעיר הזאת החלון הוא כמו יהלום, הוא חלון, הוא אחרון שמזכיר תקופה, שמזכיר התייחסות מעבר לפרופורציה, לאסתטיקה במרחב הציבורי, כלפי חוץ.